من الألوان غير خطرية لأن الجولون لقيقات خط ماي فاين تمنى بتشبه شبه هذا الفيديبي تخمان اليوم خميشي خاتر الشاشين اليوم خميشي شمونة فشش כל זאת על מנת לסייע לחטיבה לשמור על אורח חיים תקין ויישוביה תוך מניעה ושיבוש פחד פלילי וחור בגזרתה. המשימה כוח מצוות 1 ג' שעושה על הסוללה הכשרת 411 מטבח תותחנים הכוללת מפקד פלוס 5 חיילים יגנו על היישוב רמת גלעד שמור בעמדת השמירה המזרחית של היישוב לבצע סיורים רגליים סביב היישוב ביום היא משקפת בלילה עם המואב לעשות לכך יתפוס הכוח את עמדת השינגן וכאן יש המון נמנע להסתכל וישמור על אורח חיים תקין ביישוב השיטה עמדת שמירה מזרחית של היישוב 24 שעות ביממה עמדת שינגן מאוישת 4 שעות בכניסה לקריוני שמרון ציור רגלי סביב היישוב ולמגלותיו הבעיה השומרים פספסת, אחי נפלת בפחד, אתה פספסת, אחי